המסר שלי הוא פשוט, התודעה שלי היא לא להשכרה, אין בה שטחים שאני מוכר אותם, ואם אני מוכר אותם אני רוצה לדעת לאן הולך הכסף. אבל אין לי ספק שיותר מדי פעמים ביום אני נתקל במסרים פרסומיים, והם פשוט מכסים כל רגע של התודעה שלי שיכולה להיות בשקט, להיות, שלי להיות עם עצמי. ובעצם כל שנייה שבה אני נוסע בכביש המהיר או האיטי ורואה שלטי ענק ומתעוררת אצלי תנועה בנפש שרוצה את הדבר הזה או לא רוצה את הדבר הזה או נמשכת או חושקת, אז כל הזמן אני נמצא בעצם באיזה גירוי מתמיד שהוא בסך הכל פועל לרעתי, כי כל הזמן מבטיחים לי דמיונות על עושר ועל שלמות וכל מיני דברים כאלה, והכל זה הכל פרש. אז אני לא אומר לא לפרסום, אבל יש מקום לכל דבר ומשקל לכל דבר. יש כאלה ששאלו אותי, אמרו, רגע, היא ברדיו מעבירה אותי לפרסומות כל 5 דקות, הוא בטלוויזיה מעביר אותי לפרסומות כל 4 דקות, ואיך אתה מתייחס למשחק הכפול הזה כביכול? בזה שברדיו ובטלוויזיה בכל זאת יש בחירה, האדם איננו שבוי, כלומר באמת אפשר לבחור, ואני בוחר לא לצפות בפרסומות, או להלמיך את הווליום, או לזפזפ למקום אחר. בעוד שבדרך מתייחסים אליי כמובן מאליו שאני מוכן לקלוט מסרים פרסומיים. עכשיו לא לדבר גם על זה שלא כל המסרים הפרסומיים מתאימים לכל מי שעובר בדרך. יש מסרים שהם סקסיים מדי לילדים שנוסעים בדרך, או סקסיסטיים. יש כל מיני סוגים של מסרים שלא מתאימים לכל אחד, ו... איכשהו אני מרגיש שאני עובר איזה סוג של אונס קטן כל פעם שאני עולה על הכביש המהיר. אוקיי, ואיך היית רואה את המצב האידיאלי מבחינת פרסום חוצות מבחינתך? אני לא יודע אם יש מצב אידיאלי, היום כבר בלתי ניתן מצב אידיאלי, אבל הייתי חושב שקודם כל במקומות שבהם נדרש ריכוז בנהיגה, ריכוז מרבי, כי המהירות שם היא גבוהה, אז אין מצב לשום שלט פרסומי, שלא לדבר על טלוויזיות חוצות, שזה המכה הכי גדולה והכי קשה. ובאופן עקרוני אני חושב שהתנועה עכשיו שהיא נגד, היא נוצרה כתוצאה מהפרזה של המפרסמים, מהגודל, מהצפיפות, מההשתלטות על שטחים ירוקים, מהאי האפשרות לנסוע בשום מקום בלי להיחשף לאלפי מסרים. אני לא יודע מה שקרה בסאו פאולו, זה המודל, כן? ניקיון מוחלט של הכל, הלוואי. מידה, הכל זה מידה. כשאני אומר לאיש פשוט ברחוב, אני אומר לו מה דעתו על שטחי חוצות, הוא אומר לי, את האמת, עד היום לא שמתי לב לזה בכלל. זה לא כזה מפריע לי, למה אני בעצם צריך להיאבק? מה אתה יכול להגיד לבן אדם כזה? שזה שהוא לא נתן לעצמו דין וחשבון על זה שזה מפריע לו, זה עדיין לא אומר שזה מפריע לו, כי זה יכול להפריע לו פשוט להיות הוא עצמו, ולא תמיד זה נחווה כהפרעה, זה נחווה אפילו לפעמים כאיזה זכות של ריגוש טוב, כאילו כל הזמן מפעילים אותי, כל הזמן אני רואה דוגמנים, דוגמניות, מכוניות, פרחים, סוסים ושקיעות ומסכי פלזמה ענקיים שאני נורא רוצה, וכביכול אני נמצא כל הזמן באיזה רטט של הנפש, ואני יכול גם לראות בזה כביכול דבר טוב, כי לא משעמם לי. אבל דווקא מתוך המשעמם, דווקא מתוך הכלום, זה המקום שממנו כאילו נובטים הדברים האמיתיים. כשבאדם כל הזמן עסוק במסרים שיווקיים, אז הוא נהיה מישהו אחר, הוא נהיה בסך הכל DNA להשכרה לבעלי עניין ומפעלים.